חברים עושים חלק 2 כי האח שלי מסתבר שהוא פשוט לחץ על הסרטון לעצור את היום הכן. טוב יאללה, הבטחתי לו את זה אז מה אני אגיד, אני חייב לקנות לו. טוב יאללה, קונים ונעבור לחנות הבאה, או שלא. חברים, קנינו את מה שאילי ביקש. אוקיי. יאללה, ממשיכים לפעם הבאה. ועוד פעם מצטערים על זה שמה שאילי עשה. די טעות. טוב יאללה. וצריכים להראות לכם משהו מגניב. תסתכלו משהו. תסתכלו, אם אתם לוחצים על הדבר הזה, נפתח. ועוברים לחנות הבאה. לא משנה חברים, בסוף אנחנו חזרנו לאותו חנות כי אילי רוצה לקנות את משהו. לא, זה ידע. בואי. יאללה, נכנסים. טוב, מה קוראים? בואו. יאללה. עידן, אתה יכול להתנצץ שניהם? כן, ברור. חברים, קנינו, ואילי ממש שמח, נגמר יום הכן, אז ביי. זהו חברים, נגמר יום הכן, ביי.